סרטוני המדע של נועה מציגים, מבוא למדעים. תודה רבה ליצחק אלעזרה מבית ספר המתמיד ברמת גן על העזרה הרבה. המדע עוסק בחקירה של תופעות. מדענים הם סקרנים, וכאשר יש תופעה מעניינת שהם נתקלים בה, הם מנסים למצוא הסבר, תיאוריה, למה היא מתרחשת. כדי לבחון ולהוכיח את התיאוריה, עורכים ניסויים ותצפיות. המדע מתגבש בתהליך מתמשך של ביקורת והוספה. כל דור של מדענים משכלל את הידע הקיים. המדע מתחלק לשלושה ענפים עיקריים. פיזיקה הוא ענף העוסק בחוקי הטבע. חקר חוקי הטבע. ניסיון להסביר את תופעות הטבע בעזרת חוקים המתוארים על ידי משוואות מתמטיות. ביולוגיה היא מדעי החיים. מדע עוסק ביצורים החיים בעולמנו. כימיה הוא ענף המדע העוסק בחומר, מבנה, תכונות, תהליכים ותגובות עם חומרים אחרים. לפעמים תחום מסוים משותף לכמה ענפים, כמו ביוכימיה. התבוננו בסרטון הבא וענו 1. מהם המוצרים שפותחו בעזרת הכימיה? 2. באילו תחומים עוסק מדע הכימיה? Thank you.
מקווה שהשכלתם ונהנתם. נתראה בסרטון הבא.